בהם ומפרנסים לשדות עומד בניין בין 5 קומות. ומי גר בבניין? בקומה הראשונה, אבל זאופה. כל היום בביתה מאפים מכינה לכל חברי הקיבוץ. עוגות עם קצפת, עוגיות לתפאר. מהמטבח שלה יוצאים המון מטעמים ואפילו לחמים. היא כל כך מוכשרת את כל מרכולתה ומי ניקול מוכרת? גאה, ביוקר. גאה. רק אומרת. גאה. בקומה השנייה גרה ארנבת. סבתא נהדרת שבכל 20 נכדיה בביתה היא מטפלת. בקומה השלישית גר סוס עם בלורית. כל היום את שריריו מנפח ואת מראהו מטפח. אומרים שהוא מתאמן לנינג'ה ישראל. הוא יהיה סלב. גאה. הבאתי לך שיק. גאה. גאה. בקומה הרביעית גרה סנאית פסנתרנית. שקט! אני מנסה לנגן. אומרים שהיא ניגנה אפילו למלכת האנגליה. אז אומרים! רק אמרנו! הם רק אמרו! בקומה החמישית גר מר עכבר, אך לפני שבוע ארז חפצה ונסע לשנת חופש בעיר הגדולה. זהו! אני אתגעגע, גאגה. תודה. הבאתי לך עוגה, גאגה. תודה. מוזיקה איכותית, מפצח האגוזים. צ'ייקובסקי. לא צפנים. צעירים של היום. נתגעגע אליך! אני אתגעגע! שלום לכם, להתראות, תהיו בקשר, וואטסאפ, פייסבוק, אני גמר אותי הסוס הזה. להתראות לכם. אומרים שהייתה לו בעיית זהות. גאה! הוא סך הכל הידיים, הוא עכבר העיר או עכבר הקיבוץ, דיירי הבניין שמו שלט, תקעו מסמר מעל הדלת וקבעו שלט בקיר, דירה להשכיר! זה לא ממש עזר, אז הם פרסמו בלוח הפייסבוק של הקיבוץ והשמועה לא איחרה לרוץ. פתאום הגיעו המון דיירים מתעניינים שחיפשו למצוא בית ובו משפחה להקים. ראשונה באה הפרה. לקומה החמישית עולה. קורא את השלט, פותחת את הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים אליה כל השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לפנים. חדר בעינייך? אה? עיניי המטבח בעינייך? המטבח? מוש! מוש, יש! אם כן, גם? שבי איתנו? לא, לא אשב. מה? איך
אני הפרה אשב עם אבזה אהובה, אופה. כל היום היא אופה עוגות גבינה, ואני לחלב וגלוטן, מה זה רגישה? מו זה רגישה? מצטערת. פרה, איך היא רגישה לחלב? מו מצטערת. הלכה הפרה באה דובה. באיטיות לקומה האחרונה עולה. קורא את השלג, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים אליה כל השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לפנים. כן, כן, החדר נאי, נאי החדר. גברת דובה, גברת דובה, הנאי המטבח בעינייך. המטבח מוצלח. אם כן, גברת דובה, תשבי איתנו. גברת דובה, גברת דובה, גברת דובה. יאי, ארנבת, אני נוחרת ואת חופרת, באמת? לא רואה שאני ישנה, אוף! אתם בטח מסתובבים לך פה איזה 90 נכדים ואני רוצה בסך הכל לישון. דובה יפה, אוף! לא אחשב ככה, אני דובה יפה. הם רק 20 בערך, אבל עוד לא ספרתי את התאומים שבדרך. בזריזות הוא פתח את הדלת, באים אליו כל השכנים, עומדים מסביבו, מסבירים לו פנים. עכשיו נקרא את אחד. שואל! ענך, חדר בעיניך! ענה המטבח בעיניך? ענה המטבח, בן אני יודע מה. צלח. ובכל זאת, שב איתנו! לא! אולי בכל זאת? לא! יש סיכוי שבכל זאת? לא! תעשה טובה, לא! בחייאת! לא! אני מתחנן! איך אני שואל, מלומד, מדופלם, יושב בכפפחת עם סוס, כל היום מסתכל במראה, רק מראה הוא חשוב לו. לא נאה לי ולא יאה לי. גם לנו לא נאה! שתדע לך שכל יום שני הולך לטכנודה. גם? אוללה, טכנודה. אפשר לחשוב, מינימום סוחבון. גם. הלך השועל ובא העורב. עולה הוא לקומה אחרות. קווקה! גם. באים אליו כל השנים עומדים סביבו.
יושב? איך ישן בשלווה? ובעצלתיים, כל יום את השנת שלי בשעה 2. והסנאית, כל היום בפסנתר מנגנת, לישון לא נותנת. יאללה, אהבתי, ביי. נלווה הסנאית, והעורב הלך לו בכלב, חישקל, לקומה האחרונה עלה, קרא את השלט, פתח את הדלת, עמד בפנים והסתכל. באים אליו כל השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. עומדים סביבו ומסבירים לו פנים. ענאי החדר בעיניך? חדר צער. ענאי המטבח בעיניך? נאי החנו מרווח. ווף ווף. אם כן, לא תשב איתנו. אשב גם אשב בחפץ לב. מה? כי טובים השכנים בעיניי. גם! אבזל, גם עפה וגם עפה, ומלאת חן. ארנבת, סבתא נהדרת, את כל נכדיה לתפארת מגדלת. והסוס יפה גם מבפנים וגם מבחוץ. והסנאית הפסנתרנית, גם בלי סבתאים יודעת לנגן. איפה אני חותם? כבר חתמת גם! את הקירות צריך לסייד קצת, בעצם די הרבה גם ואת הביוב צריך להחליף, הוא לא סתום! את הפנלים צריך להחליף גם למעלה, גם במסדרון גם קצת עובד, קטנה! אל תדאג, שבוע, שבועיים, ואף לא יום יותר! ואז תינתן לך, הדירה להתגורר! דירה, חדר, רק אומרת. שכר הכלב את הדירה. וכך, בקיבוץ יפה, בין פרדסים ושדות, עומד בניין בין 5 קומות, ובבניין גרים עד היום שכנים טובים חיי שלום. ובאותו הזמן, במקום אחר, העכבר עדיין נודד לו מעיר לעיר, כמו צוענים.